אבא, שומע, אוהב אותך, אתה בטח יודע, למרות כל מה שעברתי, תודה שאני לא משתגע. פסיכולוג שמדבר, הוא באמת, הוא מנסה, אבל אין לו דרך לעזור לי באמת. נראה לי התבגרתי קצת יותר מדי, במראה אני רואה רק חצי בן אדם, מביא חיבוק לאנשים, הם בוכים וננסים, אבל אצלי הכל דפוק, הרגש מנותק. והתחושה הזו של המחנק, עוד מהטנדר שהבנתי שהכל נדפק, והדמעות עכשיו דוגות לי כשאני נזכר, הם לא ייקחו לי את החופש, אני לא נשבר. בלילות תמיד חלמתי על המשפחה, בבקרים שוב התעוררתי לרצפה קרה, ולא כעסתי אף פעם אבא, אל תשכח. אז עכשיו אני מתפלל שזאת תהיה המלחמה ולא, אני לא שכחתי את הרגעים של הטוב, איך שדיברנו ותמיד אתה היית קרוב, איך כל מה שביקשתי תמיד נתת הכל, וזה משהו מתוק או קצת יותר לאכול, או שצעקתי בלילה אבא רק אל תעזוב אותי לבד, וזה רדיו ישן שזרוק ברצפה מיקום מקסימום הוא נדלק. אם אתה שומע זו אמא, רק אל תאבד את התקווה. אמא שלי דיברה בשידור, אני שמעתי אותך, דבר אליי. ילד שלי בלב, ילד אל תשכח אף פעם שאבא לא עוזב. אני מתפלל שזאת תהיה המלחמה